בהזדמנות, במצב מצוין, כמעט חדשה, יש מי שצריך את התרופות שאתם לא צריכים. עשו סדר בארון התרופות, הוציאו את התרופות שאתם לא צריכים, ועמותת חברים לרפואה, בסיוע חברת הבלדרות הבינלאומית DHL, יעבירו אותן לחולים שבאמת זקוקים להם. ובימים אלה של מיתון כלכלי, קשה עוד יותר לחולים רבים לממן תרופות שאינן בסל הבריאות. כך נכנסות לתמונה יוזמות חדשות ומעניינות של איסוף תרופות מאלה שכבר לא נזקקים להן, ועל כך מספרת כתבתנו פז שוורץ. הייתי בקשר בהמשך, נראה הלוואי שיהיה עוד תרופות, נוכל לעזור הלאה. למשרדי עמותת חברים בבני ברק מגיעה גיטה מחלוף. היא חולה בסרטן באזור לסת, אבל לא יכולה להרשות לעצמה את תרופת הארביטוקס, שעולה כמעט 30,000 ש"ח בחודש. בצל המשבר הכלכלי נכנסו עמותות שמציעות פתרון יצירתי לחולים שכבר ויתרו על הסיכוי לחיות. הרעיון פשוט, לוקחים תרופות ממי שכבר לא זקוק להן ומעבירים למי שלא יכול לממן. הקמתי את העמותה ב-2003 כדי לנסות לסייע לחולים בישראל בכל המצוקות שלהם. כשבישראל נודענו תוך כדי הטיפול במצוקות של החולים, התברר לנו המצוקה של התרופות של כאלה שאין להם אפשרות לרכוש אותם. הגענו לפרויקט הזה אחרי שראינו שיש בסקר שיש אצל אנשים למעלה מ-150 מיליון שקל תרופות שהדרך שלהם לפח ואין ניצול שלהם. בשנים האחרונות רצינו קצת להתרחב, אז עד היום פעלנו, עד לפני תקופה של שנה וחצי, שנתיים, פעלנו בעיקר מול המגזר הפרטי מאחד לשני. ואז נחשף למקרה הזה חברת DHL ונדלקה על הרעיון הזה ועל הפרויקט הזה, ובעזרתם הצלחנו להגיע להמון חברות גדולות. כל הפעילות הזו עם DHL מהווה עבורנו קפיצת מדרגה מאוד גדולה, מאוד מיוחדת, וכל הבלדרים של DHL גם כן נכנסו לכל העניין הזה, ומביאים לנו כמעט מדי כמה ימים תרופות שאנשים שנודעו לפרויקט הזה מביאים להם, ובעזרתם, היות שהם מגיעים לכל פינה בארץ, אז אנחנו יכולים להיעזר ומאוד נגישים לכל מקום, וזה באמת בלי המשאבים האלה ובלי הסיוע של DHL לא היינו יכולים לחלום על הפיתוח ועל ההיקף של הפעילות הנפלאה הזאת. DHL שמה לה את כל נושא התרומה לקהילה כערך עליון, וחיפשנו את הארגון שהכי מתאים לנו להתחבר אליו. וכשמצאנו את חברים לרפואה, זה הייתה נראית כמו כפפה ליד. מאוד התאהבנו ביוזמה הזאת של לאסוף את התרופות שנמצאות בשוק ואף אחד לא צריך אותן, וראינו הזדמנות הרבה יותר גדולה מאשר רק להיות השליחים שמעבירים אותם מנקודה אחת לנקודה אחרת. ובעצם החזון שלנו היה לקחת את הרעיון המדהים הזה שאף אחד במגזר העסקי לא באמת הכיר אותו, ובאמצעות הרשת הכל כך חזקה של DHL, עם למעלה מ3,000 לקוחות שפורסים בכל רחבי הארץ, לקחת את הרעיון היפה הזה ובעצם להפוך אותו לאותה תפיסה של קופסאות הבטריות שכולנו מכירים. והחלטנו לעשות ניסיון, ולמשך שבוע אחד לעשות איסוף בחברת DHL, וקראנו לכל עובדי החברה במטה המרכזי של החברה לאסוף, ללכת הביתה, לפתוח את המגירה ולהוציא את התרופות שיש להם ולהביא אותם חזרה לחברה. ולהפתעתנו המדהימה, בשבוע אחד אספנו קרוב ל-200,000 שקל של תרופות במאמץ מינימלי של כל עובדי החברה. והשאר הוא היסטוריה. מאז בעצם הפכנו את זה לדרך חיים אצלנו, וכל עובדי החברה לוקחים חלק ביוזמה היפה הזאת, שבעצם פותחים את הדלת ללקוחות שלהם, אוספים את התרופות ומביאים אותם לחברים לרפואה שמשם יודעים מה לעשות איתם ואיך לתרום אותם לסביבה. ואני חושב שאנחנו משיגים פה שני דברים עיקריים, שאחד זה באמת תרומה לנזקקים שאין להם את היכולת לקנות את התרופות, והדבר השני זה תרומה לאיכות הסביבה, שהתרופות האלה לא מוצאות עצמם בסופו של דבר בפח הזבל. וכל מה שנשאר זה באמת לקרוא לכם גם כן להרים את הכפפה, לקחת את היוזמה היפה הזאת בחברות שלכם, ובאמת לעזור לנו להביא את היוזמה המדהימה הזאת למודעות של כמה שיותר אנשים בארץ. כמי שנמצאת בקשר ישיר עם לקוחותינו, אני מתרגשת בכל פעם מחדש מהתגובות החיוביות שאני מקבלת ליוזמה של DHL למען חברים לרפואה.
כל מה שצריך לעשות זה להקדיש כמה דקות ולבדוק את התרופות ששוכבות אצלכם בבית. לקחת את התרופות שאתם לא זקוקים להן ולהביא אותן למכל האיסוף DHL שנמצא אצלכם במשרד. משם יאסוף אותם בלדר DHL ויעביר אותן למשרדי העמותה. כדי להקל עליכם, DHL מספקת לכם שקיות לאיסוף התרופות. מתקן איסוף שיוצב במקום המרכזי בחברתכם וחומרי הסברה. זה באמת פשוט לעשות טוב למישהו, לא? איסוף התרופות מהלקוחות זה חלק מהמסלול הרגיל שלי, אבל זה נותן לי להרגיש שאני תורם משהו לחברה. זה מאמץ כל כך קטן ורווח כל כך גדול, וכשאני מגיע ורואה שהמכל מלא, זה פשוט עושה לי את היום. גייסתי לעניין כבר את כל המשפחה שלי והחברים שלי, ואני פשוט מנדנד להם שיבדקו אם יש תרופות ששוכבות כך סתם בארון. ומסתבר שתמיד מוצאים משהו. אני מציע גם לכם לעשות את המאמץ הקטן הזה, זה עושה טוב בלב. שמעתי על פרויקט חברים לרפואה בפגישה אישית שהייתה לי עם נציגים של DHL. מאוד התלהבתי מהרעיון והחלטתי להריץ אותו בתוך אלוט. DHL ליוו אותנו לאורך כל הפרויקט, העבירו חומרים, עבור פרזנטציה לעובדים, עבור איסוף של התרופות. העובדים מאוד התלהבו מהפרויקט עצמו, הם שיתפו פעולה. כל יום הגיעו עם שקיות של תרופות, כך שבעצם תוך שבועיים הצלחנו לאסוף תרופות בשווי של 45,000 ש"ח. למעשה, במינימום מאמץ, הצלחנו לערב את כל העובדים בתרומה מאוד משמעותית עבור הקהילה. אני שמחה שנפלה בחלקנו הזכות להיות חלק מהמיזם הזה, ואני ממליצה לכל ארגון עסקי לקחת חלק.